בבית יום כיפור ב-74, אני עבדתי בסדר גדול, 1,200 תלמידים, הגיע חייל עם פרוטזות שתי רגליים ופרוטזה ביד, והוא דיבר על הקרבות שהוא עשה. ואני עמדתי בפינה והקשבתי לו, מה דניאל ידו בכלל לא נכה. ואז אמרתי למנהל בית ספר, בשנה הבא, ביום השואה, אני רוצה לדבר, וכך זה התחיל. לאט לאט. כי מה שהיה בפרונט, הייתה היה נכות. ואחר כך, שהייתי עם הבת שלי בפולין, בטיור שורשים, נפגשתי עם חבר ילדות, פרופסור גוטר, מה שזה לא ייפול לך, תיזהר. אל תדאג, אל תדאג. ואז הוא אומר לי, תשמע, אנחנו מכירים כל כך הרבה שלי שנים, אתה לא מכיר אותי, אני לא מכיר אותך. בוא נכתוב משהו ביחד. אמרתי, אני פה, אני כבר לא כותב. תכתוב שאתה נתקן, והוא הוציא ספר בשם ילדי הולוקוסט, וזה הגיע ליד ושם. אוקיי. הוא אסף איזה 150 סיפורים של ילדים. ספר של תמונות גם. לא, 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 לא. רק סיפורים. רק סיפורים. בפולנית. וביד ושם היה שם חוקר אחד, והוא אומר, תחפשו לי את הבן אדם הזה. אז המזכירה שלו שלחת מיורק לפולין, לא מכירים אותו, לא יודעים מי זה. במקרה נכנסה חברה שלי, ילדות מבית יתומים, הוא גר בישראל. ואז התקשרו, ואז רצו לראיין אותי, התשובה שלה הייתה לא. אבל הגברת, אחרי כל גבר מצליח ואת אישה, זו היא. בולדוזר, מה אכפת לך? אתה תמות, זה יישאר. ואז נסעתי בירושלים. סליחה, זה לא רק יישאר, הוא בונה דינסטיה. הוא בונה, לנו אין כלום, היו להורים, אבל חוץ מזה משפחה מורחבת, לא נשאר כלום. עכשיו לנכדים, יש לו 6 נכדים, לנו בשותפים במקרה. והנכדים, יש להם כבר שורש, הנכדים יספרו לילדים שלהם. יש, הוא נשאר פה, המהות שלו, והסמל שלו גם לא היה סתם. זאת אומרת, כשהוא קיבל את כל העיקרות, אני אראה לך 17 שפות תרגמו את הספר. היום הייתה הרצאה לפני חודש בתאילנד, נתנו את הסרט עם כתוביות בסינית. אתה מבין? אני פשוט, אני לא קולטת את זה בכלל. בסינית, לא בתאילנד. לא, לא, זה היה בתאילנד. ואז אתה מבין, סעיד גלגל, בשפה שלהם. מישהו מיד ושם בגבעתיים נסע לירושלים ומחפש עדים. מה אתם, יש לכם אחד בבת ים. התקשר, והתחלתי ככה. זה התגלגל. וכמובן שב-97 הדקתי גם משואה בטקס מרכזי בירושלים. ולאט לאט אני עכשיו, הנה אני עכשיו ציקתי, ותן עוד פעם שתי פגישות להיפגש. בחודש מרץ. הוא מתנגד שנים בצבא. לפחות 4-5 פעמים בחודש אני נפגש עם תלמידים, עם חיילים, עם... כל שנה. מה? כל שנה. כל חודש. כל הזמן, כל השנה. בכיתה ז', מלמדים את הספר, הילדים עושים עבודה. הנכדים שלי עושים עבודה על הספר הזה. כן. אז נתגלגל. שואלים אם היית חושב לפני להתחיל לספר את הסיפור, אפילו פעמים הראשונים שהסיפור שלך היה כל כך חזק שכולם היו רוצים... לא, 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 לא. התחלתי לדבר כן, אחרי שדברי לדבר כן. בהתחלה לא. הוא לא הבין מה רוצים ממנו. אני לא ידעתי, תשמע, זה... אבל עכשיו שאני, בוא נגיד, התפרסמתי, כן, בגדול. סלבריטי. שאני נפגש עם אנשים, אז הם יושבים ככה. היה לי מפגש לפני 2-3 בבסיס חיל אוויר בבאר שבע, 1,200 טייסים וצוות קרקע, החבר'ה ישבו ובכו. אין לי בעיה להאמין על זה. וזה היה מהמם. אין סוף מכתבי תודה מהצבא. שנים הוא נוסע בכל הבסיסים וזהו. ואני חושב ככה, תלמידים. אני חושב שזה חשוב לדבר על זה, כי עוד כמה שנים
אנחנו כבר לא נהיה פה. לא ישארו אנשים שהיו. אני נפגש עד לפני 3 שנים עם כמה, אני לא קורא לזה ניצולי שואה, שורדי שואה. אנשים שעברו את החוויה, כל המילים האלה. הם כולם היו בני 80, הייתי הכי צעיר שם, 80 פלוס 90. היום כבר נשארו בודדים. כן. אז יכלו לשמוע רק מהספרים, מה... קלטות שהקליטו אותנו ביד ושם, ויש להם ארכיון, ומשם יכולים לקחת. יש עוד דבר, סליחה, יש עוד דבר מאוד חשוב. שהוא מדבר כמו ילד, כשהוא נפגש עם מאות ילדים, זה סיפור של ילד אל ילד, זה לא נתת מישהו שבא ואומר, והוא 40 שנה היה מורה, זאת אומרת, היכולת שלו... כן, יש הקשר עם היחיד. אורי אורלב, הסופר, כשאני נפגשתי אותו פעם ראשונה, אני הפכתי אותו לילד. הוא ישב, לא הוציא מילה מהפה, ואני דיברתי. הוא איש מקסים. וזהו, אני עושה את זה מבפנים. איך היה את החיים של ילדים בגטו? זה ברור לא היה... הוא יודע להסביר, זה הוא יודע. קודם כל, בגטו, כמה אני הייתי שם? שנתיים. לא, בגדר לא הייתי שנתיים. קרוב לשנתיים, משהו כזה. היה עוני, לא היה מה לאכול. והיו מלא גדיות ברחובות. אז עשינו הכל כדי לחיות. חיפשנו אוכל בפחי זבל, גנבנו בחנויות. הילדים היו ממש כמו חבורת גנבים קטנים. אני ככה איבדתי את אימא, לא, הלכתי כן, יום כן. אחד לחפש אוכל, אני הייתי בתוך הפח, יצאת החוצה, לא ראית אותה. אני יותר לא ראית אותה בחיים שלי. אני היום בן 80-81, אני מתגעגע אליה. ובגטו היו חיים קשים, קשים מאוד. היה מלא מחלות, כמו חולרה, טיפוס. לא היה מה לאכול, אני זוכר כמו שהיום, אתה מגיע לרחוב, חוויתי מרק, מה זה היה, מים רותחים, בצלחת, תפוח אדמה אחת באמצע, חתיכה לחם שחור כמו זפת. והיה אוכל חגיגי. זה היה אוכל חגיגי, כן. אבל מה שכן זה, שגנבנו, חיפשנו בפחי זבל ו... מה ששלחו לי, אם אתה חושב שהסיפור שלך זה סיפור שיכול להיות דוגמה של הסיפור של אחרים. כתבו פרדיגמטי. אבל זה לא... כל ספר טוב, אם יש ספר טוב וסיפור אמיתי וסיפור טוב, גם אם הוא לא אמיתי, בטח שהוא דוגמא, זה... אנחנו מתעשרים מזה, אנחנו לומדים כל ספר, הוא בעצם כמו מזון לנפש. עצם העובדה שמלמדים את זה בבתי ספר. חובה. חובה, בארץ חובה. בארץ חובה. אתה יודע שיש שני ספרים באיטלקית? כן. אחד לבית ספר ואחד לכללי? כן. כי יש לנו את זה, נכון. מלמדים איזה סימן, זה חשוב. רק שהאמת היא שהרבה מורים לא יודעים ללמד את השואה. גם נכון. אצלנו הייתה מורה אחת רק, שהיא לימדה את השואה כמו שצריך. היא בדרך כלל שנפטרה, כן. מה קורה? חייבים ללמד את זה, חייבים, כי העולם תוסס, תראה מה קורה. תראה מה שקורה עכשיו. תראה מה קורה בצרפת, בלגיה, בכל המקומות. כן. אני לא יודע איך אני עשיתי את זה. נראה לי, אף אחד יכול לעשות את זה. אני לא יודע. אבל זה... הרבה דברים יחד. הייתה לי מוטו אחד, לחיות. כן. זה הכל. לעשות הכל כדי להישאר בחיים. אבל... וזה... אני אסביר לך. לא, אני רוצה להגיד, בגלל שאני ביליתי הרבה מאוד, אני תרפיסטית, ועבדתי הרבה מאוד עם ילדים. יש משהו מאוד ראשוני בתוך הילד. אין לו את כל המחשבות האלה, מה יהיה ואיך יהיה. האינסטינקט הזה של הישרדות, של לחיות, הוא המוביל אותו. הוא לא, כשבהתחלה שאלו את יורם, איך עשית את זה? הוא אומר, אין לי מושג, אני לא יודע, רק רציתי לחיות, מה אתם בכלל שונים את השני? מה קרה לכם? זה הגיוני לגמרי. לא, מה? הוא שנים עד שהוא הבין ש... אני זוכר שכילד, אני לא ראיתי מה זה סכנה, כי אני רוצה לחיות, לא מעניין, מים עמוקים, לא עמוקים, אני נכנס.
כן. כי זה היה, לא היה אפשרות שני, זה לא פשוט. אני לא חשבתי על זה, אם אני אתאפס על העץ, אני יכול ליפול ולמות. זה ילד. זה ילד, זה גישה של ילד. זה קשר ישיר, זה פה. כן, כן. למבוגר זה מאוד קשה. זה נורא מרגש. אנחנו מאוד מצטערים שלא נסענו. אנחנו במובן הזה של היה לנו קשה, גם היה קר, גם הרגשנו... היינו גם חולים קצת. גם היה שפעת וכל הסיפור כן. הזה. גם כל מה שקורה, אני לא יודעת, ויורם שונא לטוס. הוא עושה את המקום. לא היינו בפרימיירה בברלין, שזו הייתה הפרימיירה הכי גדולה. נסענו רק לפולין. הוא לא, גם עבר, היה לו מאוד קשה. יורם חזר מפולין עם שבועיים של... בערך דיכאון, בערך, היה לו כל, כי היו מיליונים של עיתונאים וכל אחד... כן, הרצאה. אתה יודע, הרי עיתונאים זה עם מיוחד. שאלה קטנטונת, אשר חצי שעה, שאלה קטנטונת. לא נסענו, הזמינו אותנו לקנדה, הזמינו אותנו לאטלנטה. אני לא יכול לטוס כל כך רחוק, זה לא בשבילי. לפי תודה.